לא רק טייסים, גם רופאי ורופאות נשים יוכלו לתרגל סימולציות. הם יוכלו להתאמן בכל תרחיש אפשרי באולטרסאונד גינקולוגי, במרכז ראשון מסוגו, במרכז הרפואי מאיר שבכפר סבא. כתבתנו לענייני בריאות הילה אלרועי הייתה שם. שלום, בואי תיכנסי, בבקשה. תודה. הילה די קסטרו משחקת היום אישה בהיריון שבאה לרופאת הנשים לבדיקת אולטרסאונד. אנחנו רואים פה את הגולגולת. אוי, מאמי. אנחנו רואים את המוח, את קו האמצע, אנחנו נצלם. כשהן מוקפות במצלמות ומיקרופונים, הילה משחקת את האם המאושרת, ודוקטור נועה פלדמן, מומחית בגניקולוגיה, אמורה לאתר את המום שהושתל מבעוד מועד בתוכנת הסימולציה. אני סיימתי את הבדיקה, אני רוצה לדבר איתך קצת על מה שראינו, טוב? אוקיי. דוקטור פלדמן מזהה את הבעיה במהירות. כעת היא נדרשת לעשות את מה שרופאים רבים עושים מדי יום, אבל לא תמיד יודעים כיצד. יש משהו אחד שהוא לא תקין. בפנים יש בכל זאת בעיה, יש לנו מום בשפה. השפה העליונה, היא לא מחוברת כמו שצריך. יש שסע, קוראים לזה שפה שסועה. באותו זמן, בחדר הבקרה, מדברת אדווה המדריכה אל האוזנייה שמחוברת להילה, ומבקשת ממנה להקשות עוד יותר על הרופאה. תשאלי אותה יותר שאלות על מה שאת רואה במהלך הבדיקה. אנחנו מאמנים את הצוותים, משקפים להם את הידע. אני לא מעניש אותך על אי ידיעה, אני לא נותן לך פרסים כשאתה יודע, אני רק מראה לך איך אתה, למד מזה ותהיה יותר טוב, תעשה רפואה יותר בטוחה, יותר אחראית לטובת המטופלים שלנו. הסימולטור בבית החולים מאיר בכפר סבא הוא הראשון מסוגו בישראל. מאות רופאים יעברו כאן בחודשים הקרובים וידרשו לתרגל על יבש את הפעולות הרגישות כל כך. על הצג אני רואה את המחט לכל אורך הדרך שלה, ואז אני אשלוף את החלק אחד של המחט ואני אוכל לשאוב את מי השפיר. כל אימון נמשך 7 שעות אינטנסיביות שבהן נדרש הרופא להתמודד עם אין ספור תרחישים מורכבים, הכל כדי ללמד אותו להתמודד טוב יותר, להתנהג באופן אמפתי יותר, ובעיקר לזהות ולהתגבר על נקודות החולשה שלו. רק שגם להם יהיו חדשות טובות.